ערפאת נתפס בעיקר על ידי אריק כאיום על הקיום הציוני. השנאה כלפי האיש הזה היא הייתה תאומית. היעד הסופי של ערפאת היה להקים מדינה פלסטינאית במקום ישראל. הוא מבחינתו הטרור מסייע לו להתקרב ליעד. ככל שעברו השנים, היה חשוב מאוד לחסל את ערפאת. היה לנו מידע. יש סבירות שערפאת נמצא על מטוס אזרחי. הוזנקו שני מטוסי F-15 שזיהו אכן את המטוס עם מספר זנב כזה וכזה. אתה צריך שיקול דעת תוך דקה. אולי שם 100 איש, 20 ילדים, 100, הלו, כל העולם המודיעיני שלך מתגלגל. אף פעם, עד עכשיו, לא הייתי צריך לקבל החלטה כזאת. עמדתי מול רמטכ"ל, ומסביב עומדת קבוצה קטנה ומצומצמת, ומביט לי בעיניים, עמוס, כלומר ראשי, אני רוצה לשמוע ממך. ערפאת נמצא שם או לא נמצא? כולם אני רואה נועצים בי את המבטים. באלוהים, הרגשתי כאן את דפיקות הלב שלי. אמרתי לו, איננו. איננו. ואז הוא עוד פעם שאל אותי, עמוס, אתה בטוח? כן. בטוח. הוא לא אמר אף מילה יותר. אם המודיעין בנושא חיוני כזה אומר לא, אי אפשר לעשות כן. ברגע שהאירוע הדרמטי הזה נגמר, הוצאתי נשימה ארוכה של רווחה. אני לא סיפרתי את זה כמעט לאף אחד. האם ערפאת היה על המטוס, כן או לא, האמת היא שעד היום אני לא יודע. First in Baghdad. You're going to be a little bit astonished. It was my mother, Raymonda Ahtawil, the famous writer, wanted to send for him a message, and she could not leave the country, and she sent me the message. So I went to him to just give this message from my mother. He got in love with me from the first sight. And can you imagine, I was 22 years old, and I can imagine now my daughter getting in love with somebody with his age, and you know, I think I will kill myself. It was just, I don't know, destiny. He showed so much love, he showed so much respect, and each time when my mother wanted to get a message, he would say, send Suha, please. We got married at 89. This man, he is the father of the nation. Nobody else would have his place, even in 100 years. לערפאת היו כל התכונות הטובות וגם הרבה תכונות רעות. אפשר להגיד, הוא היה נסיך, מלך, אציל, כן, אבא. אבל הוא גם כן היה מפיונר, כן. וכשצריך לבצע דברים
לא כל כך שרים, הוא לא נמנע מזה. במילה אחת, ערפאת טרוריסט. בשתי מילים, טרוריסט מסוכן. הוא ניצל את הכל בשביל כוח. מקורבים שלו, הכי קרובים, קראו לו מרדונה. למה מרדונה? כי מרדונה זה משחק ככה במגרש המגרש. זה איש שאף פעם לא אמר לך משהו שהוא חד וחלק. הוא מין יצור כזה, מטרה אחת בפני עניו, העניין הלאומי הפלסטיני. הוא היה שקוע בזה מהרגליים עד השערות של הראש, אם היו לו שערות. ערפאת, שזה קיצור של השם שלו, השם שלו הרבה יותר ארוך. מוחמד, עבד אל-רחמן. עבד אל-רעוף. ערפאת אל-קודווה חוסייני. אבא שלו יליד חאן יונס, אמא שלו ילידת ירושלים, אבל הוא עצמו נולד בקהיר, ב-1929. העובדה שמנהיג פלסטיני לא נולד במולדת, תמיד הייתה בעיה בשבילו. אמא שלו מתה, שהוא היה בן שלוש, ואז האבא שלח אותם למשפחה של האמא בירושלים. The death of his mother affected him so much. He would always speak about her. And he called Zahwa, my daughter, in the name of his mother. You feel it when somebody does not have a mother from the beginning. You feel the loss. כשאבא שלו התחתן מחדש, הוא חזר לקהיר, אבל להיות והייתה אישה חדשה וילדים חדשים, אין ספק שהיה במידה מסוימת ילד דחוי, ילד די בודד. והוא לא הצליח עד יומו האחרון להיפטר מהמבטא המצרי. כמעט כל מי שפגש אותו, בשנים הרבה יותר מאוחרות, אמר לו, מה זה, איך זה יכול להיות שמנהיג העם הפלסטיני מדבר בעגה מצרית? Power of Yasser is his personality, his charisma, his way in putting the kefiye, you know, Palestine, and his control. Control over every single Palestinian. Who was this one? I will buy him. Tomorrow I will buy him. כשפגשתי אותו, הוא נראה לי כמו קריקטורה. יש לו ידיים קטנות, לבנות ורועדות. ברכיים הרועדות, נורותיות. חזרתי לרבין. אמרתי לו, תגיד לי, יצחק, זה היה קליין? הוא אומר, בוקר טוב, אפרים. מגיל צעיר הוא התחבר לקהילה הפלסטינית הגולה שישבה בקהיר. שם היה לו קל יותר להוכיח את זהותו הפלסטינית, בשעה שבעצם במצרים הוא היה זר, זאת אומרת, בלי משפחה, בלי חמולה, הוא ישב שם יומם ולילה. המשפחה שלו הייתה הקהילה הפלסטינית הקטנה. ציין את הלימודים בבית ספר תיכון והתחיל ללמוד באוניברסיטת הנדסה. He would have been the best engineer, but the problem is seeing his people suffering. ששאלו אותו אחר כך במשך שנים ארוכות, ממה נוצרה הבעיה הפלסטינית? התשובה שלו הייתה תמיד אחת, הערבים בגדו בנו. הוא מעט מאוד למד. במה הוא היה עסוק כל השנים האלה? בפעילות של הסטודנטים. הם יסדו תא סטודנטים פלסטינים באוניברסיטה. והקימו לקראת סוף שנות ה-50 את תנועת הפתח. הייתה תנועה קטנה ודי עלובה, אבל היא התחברה לתנועות סטודנטים דומות שקמו ברחבי העולם הערבי וגם באירופה. I am declaring here by the name of this freedom fighters. By the name of our people, by the name of the Palestinian, that we will continue in struggling, in our struggle, we will continue in our fight. אני הטילו עליי לתכנן מבצע לחצל את יאסר ערפאת. המבצע היה לפי הזמנה של המנוח לוי אשכול. תגיד לי, אי אפשר לגמור את הערפאת הזה? לא אפשר, אם אתה תיתן הוראה, אנחנו נתכנן מבצע. אומר לו, בסדר. ואז הטילו עליי לתכנן את המבצע. אז ערפאת נמלט מהשלטונות הירדנים, מצא מקלט להרי עג'לון, הקים שם מאהל עם שמירה. גייסתי את אחד הסוכנים הטובים ביותר. שהיו לי
עזוב עכשיו את הכינוי שלו, אבל הוא היה האיש, והוא, האיש הזה, הסוכן שלי, הצליח לחדור לתוך הקבוצה הזאת. והוא סיפר לי שערפאת שותה מים מתוך ג'ריקן שאחד העותרים מוזג לו. יופי. אז החליטו שהוא ייקח איתו אמפולה קטנה עם חומר מרעיל, ישפוך את זה לתוך הג'ריקן, וככה ערפאת ימסור את נשמתו. ואז אשכול אמר, זה יפה מאוד למבצע הזה, אבל תגיד לי, אנחנו בטוחים שהסוכן, מרגע שהוא לוקח את האמפולה, הוא לא ישנה את דעתו ולא ילך לשפוך את זה באיזשהו מקור מים ישראלי ויראה לנו את האוכלוסייה? הוא אומר לו, תשמע, אני לא יכול לערוב לך שהוא לא ישנה את דעתו, זה עוד לא קרה לנו אף פעם בעבודה. אומר לו, אז תבטל את זה, תמצאו דרך אחרת. אומר לו, איזה דרך אתה רוצה? אומר לו, אי אפשר לעשות לו דבר כזה? עשה לו ככה עם היד. אומר לו, אפשר? אתה רוצה? אנחנו נתכנן דבר כזה. הפלסטינים היו די משותקים. לא היה להם כלום, הם היו מפוזרים. מי שהיה צריך לפתור את הבעיה היו מדינות ערב. העולם הערבי לא עושה שום דבר. נאסר, שהוא המשיח של הערבים, לא עושה שום דבר. עסוקים בכל מיני דברים אחרים, והפלסטינים יושבים מוזנחים במחנות. ערפאת אמר, כן, אנחנו צריכים להתמסר לעניין. ככה הם הגיעו לפעילות המבצעית הראשונה שלהם. ב-65, ב-1 בינואר, זה נחשב עד היום כאילו במרכאות יום העצמאות שלה, יום אינטלאקה, שהם שלחו חוליה לבצע פיגוע בתוך ישראל. הייתה פעולה עלובה. בדרך חזרה נתקלו במשמר גבול ירדני ונהרג אחד האנשים שלהם. הם אז נקטו לראשונה בסיסמה שהנחתה אותם אחר כל השנים, איסטיקלליית אל קרר בערבית, עצמאות ההחלטה. So Yasser would not let anybody from outside to interfere in his people. I am here, I am the master, I am responsible for my people in Palestine and outside Palestine. אותו סוכן, אימנו אותו עם הרובי הצלפים במטעים של מושב אורה בירושלים, והוא שכר משרד באמן מול המשרדים של יאסר ערפאת. והוא הסתכל שמדי פעם ערפאת עובר מחדר לחדר, והמטרה הייתה שהוא יחסל אותו. ואנחנו באשכול, אומר לו, הנה, זה מה שביקשת, אנחנו עושים לו דבר כזה. הוא יעשה את זה מתוך משרד לעבר השני של הכביש, למשרד של ערפאת. הוא יחכה שהוא יראה אותו, וכלי מאוד מאוד אמין. אז אשכול חושב, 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 חושב. אומר לו, לא, אני לא מאשר. אומר לו, אבל אתה ביקשת. אתה עשית לי ככה עם האצבע. אומר לו, כן, אתה רוצה שמחר יתחילו לצלוף לי מכל מיני חלונות בחברי כנסת ובשרים? אני לא מאשר. הוא היה חי את הפוליטיקה הפלסטינית בכל נימי נפשו. ‫ואתה תורחת!
לא כל כך עניין אותו טיולים ולא לפיקניק, לא הלך לים, מעט מאוד סרטים או ספרים או משהו הזה. הפוליטיקה הפלסטינית, זה הייתה כל עולמו. בשנים יותר מאוחרות זה הפך יותר ויותר כמעט לדבר אובססיבי. אנא הזה סחת הפלסטינית, ستظل فلسطينية القرار פעם שאלתי אותו ממה עונן, הוא קורא ספרים וזה, הוא לא קרא כמעט ספרים, וכשהיה טס או שהיה בשעות הפנאי שלו הוא אהב להסתכל בסרטים במיקי מאוס בסרטים. הרבה מאוד הוקסמו מהסגפנות שלו, אין לו שום תענוגות בחיים. There was rats all around this house. I was sleeping, I would hear, you know, and he would say, sleep, sleep, no problem, it's a rat. I said, what? 67 של ערפאת, אני הייתי אומר, בשביל כל הפלסטינים, זו הוכחה סופית שאין להם מה לחכות מהערבים. הלו, בשישה ימים ישראל ניצחה את מדינות ערב. הערבים לא יודעים לעזור לעצמם, אז הם יעזרו לנו? וזה מה שנתן את פריצת הדרך לפעילות הפלסטינית. אנחנו נעזבנו בחמסה חזרנו. עדינו ג'מיעם. أطفال ونساء ورجال وشيوخ لأنه يتحدوا الهزيمة هذه نعتوش العرفات وأمر لي إذي مسبار بعمين أمر لي إذو عشقاء عبد الله بيوتير شهد سيوني معسو أمرت ما بتو أمر كشكافشو التشعريت فلسطين بخلك مع جولان في السيناي פתחו את עיניו של העולם הערבי, כל העולם הערבי, על הסכנה ההטמנה בישראל. אילו לזה, אנחנו היינו נרדפים בארצות ערב, ואף אחד לא היה נותן לנו לפעול. אין ספק שבלי 67 לא היה ערפאת. אנחנו כילדים גדלנו למעשה בלי אבא. היינו רואים אותו פעם בשנה. שמו היה אהרון מזרחי. התגייס למוסד בשנת 56 עד 69. ב-64 פרוק אלעני היה שמו. והוא חדר לתוך הפתח בפרנקפורט, שהייתה המוקד של הפלסטינאים. העלו את אבי בכיסוי של פלסטיני עשיר, יש לו עסקים חופקים והיה לו יכולות כספיות, והוא היה מארח את חברי הפתח אצלו בבית בשביל לדעת מה קורה בארגון הזה ואיך הוא מתפתח. הפלסטינאים היו אוהבים להגיע לגרמניה ולעשות הרבה מסיבות וגרמניות, ולאבי היה יכולת לתקשר עם אנשים בצורה בלתי רגילה, שירגישו בנוח וידברו ביניהם. בדירה שלו, מעליה, היה האזנה של המוסד, 24 שעות, וככה המוסד ידע מה קורה בפתח, איך הם מתארגנים וכל מיני דברים כאלה. הוא הצליח לרכוש את ליבם, והוא נהיה אחד מהם. עד כדי כך שהם שלחו אותו להכשרה אפילו בלבנון, מחנה אימונים, כדי שהוא יהיה פתח כמו שצריך. היה לו גם קשר, פרוק קדומי, אחד מהמנהיגים הבכירים. ממנו קיבל את המינוי להיות הגזבר של הפתח באירופה. מ-65 עד 67 הם עשו שורה של פעולות די עלובות. מה שעשה אותם היה פעולת קרמה. ערפאת, שכבר היה מאומן בהודעות פנטזיות גדולות מאוד על הפעילות של החוליות שלו, הפך את זה לקרב סטלינגרד הפלסטיני. תראו מה קרה פה.
הנה אנחנו הפלסטינים הצלחנו, זה מי שבעצם בלם שם הצהל היו כמה יחידות ירדניות אחרי 68, שפתאום הוא צבר לו הילה ותודעה שהנה אנחנו עושים משהו, הוא הצטרף לאש"ף והוא השתלט על אש"ף מבפנים. אסור לפגוע בכופש הציוני, זה שטות. להפך, אין מה לעשות אלא כך. המדיניות הייתה פשוט מאבק מזוין בכופש הציוני. בלוק ערפאת כל חבריו עשו ועבדו בכיוון הזה. אני תמכתי בזה. אמרו לי שישנו קצין אחד מחיל הים שעוסק בהיפנוזה. זה היה מישהו ששכנע את המפקדים שלנו שבאמצעות היפנוזה אפשר יהיה להגיע לערפאת ולפוצץ אותו. באמצעות היפנות, היפנתו את השליח. עד כדי כך היינו תמימים. לא היינו, אבל מי שהיה, לא רוצה להזכיר שמות, זה לא נעים להגיד את זה. שמות מוכרים דרך אגב. דוקטור בנימין שליט. והטילו על היחידה לתת לו סיוע לוגיסטי, מה שהוא מבקש. אמרתי, בסדר. הייתה לי דירת מפתחים די גדולה, קראנו לה אז הרפת. נתתי לו אגף בדירה הזאת, הוא לקח אסיר מבית הכלא, איש פתח, החליט להפנט אותו, הוא החליט שזה האיש המתאים. הוא ישב שם 3-4 ימים בלי לצאת. התוכנית היא שהוא יאפנט אותו וישלח אותו לירדן עם אקדח כדי לחסל את יאסר ערפאת כשהוא במצב של היפנוזה. מדי פעם הייתי מציץ דרך החלון והייתי רואה אותו, איך פתאום קופצות כל מיני דמויות והבחור היה יורה עם האצבע. אם אני מחפש תפקיד או מבצע שמאוד לא הייתי שלם איתו, אז זה הסיפור. איפה יש דבר כזה? אולי בסרטים? מטבעי התנגדתי, כי מתוך ניסיון גם להעביר בדיקה של תכונת אמת לא עובד על החבר'ה האלה. עשינו ניסיון על בדואי בדרום, תכונת אמת כמעט התפרקה מרוב שקרים. ביום שהוא החליט שהאיש כשיר למבצע, הוא אומר, חבר'ה, יוצאים לדרך. קיבלתי הוראה, והחלק שלי היה לעזור להעביר את האדון הזה דרך הירדן. וזה מה שעשיתי. הוא הוריד את הבחור מהרכב, הסתכל עליו טוב טוב, עשה לו כל מיני תנועות ככה עם היד מול העיניים, נתן לו את האקדח ביד ואמר לו, יאללה, התחיל לשחות, בא זרם, סחף אותו, הנהג שלי, עליו השלום, עובד המפורסם. בחור בריון גדול בגודל של מקרר. הוריד את החולצה, קפץ לתוך הנהר, סחה והצליח לתפוס אותו. הוא תפס אותו וזרק אותו לצד השני של האגדה, ובזה היה נגמר חלקנו בעניין. וכמובן שלא יצא מזה שום דבר. בערך בשעה 3-4 לפנות בוקר, שמעתי מחבר שלי שהוא שוטר, שמגיע בחור לתחנת המשטרה בקרמה, נכנס בפנים, כולו בוץ, כולו מלוכלך, מצא להם אקדח ואומר להם, רבותיי, זה האקדח, היהודים שלחו אותי להרוג את יאסר ערפאת. לאבי היה יכולת לתקשר עם אנשים, להיות חבר שלהם, שיתנו בו אמון, ובמיוחד עם נשים גם כן. לא ירשתי את זה. והוא חדר למוקד של הפלסטינאים באירופה. ב-69 לבית הזה הגיע אמא והבן שלה. הבן שלה היה אחד מהבכירים, ואז האמא הזאת אומרת לבן שלה שהבחור הזה לא מוצא חן בעיניה. ואז הוא אומר לה, מה קרה לך? הוא משלנו, הוא מארגן לנו כספים, הוא מארח אותנו, הוא
הוא הגזבר של כל ה... היא אומרת לו, אני התאסלמתי, אני יהודייה שהתאסלמה, ואני מריחה יהודי מרחוק. כמובן שהחבר'ה למעלה הזינו ושמעו את הסיפור הזה, הצליבו את זה עם עוד ידיעה, ואז החליטו לחלץ את אבי באותו יום. אבי לא הסכים. הוא אמר, אני מסודר, אני בטוח בעצמי. צביקה זמיר היה ראש המוסד, עלה על מטוס, הגיע לפרנקפורט, הרים לו טלפון, אמר לו פגישה עכשיו, ועכשיו אנחנו מחלצים אותך. המוסד היה בפאניקה אחרי אלי כהן, לא רצה עוד סיפור כזה שיהיה לו. בהטמעה שלו הייתה שם יפיפייה גרמניה, צעירה ממנו ב-25 שנה בערך, והם התאהבו. היא ידעה שהוא פלסטיני, ערבי, שונא יהודים בכלל, ולא היה לה שום מושג שהוא למעשה יהודי, ואז הוא אמר לה, בואי, אנחנו נוסעים לישראל, והיא אמרה לו, מה, אתה משוגע? אתה פתח, אני לא פתח ולא כלום, והוא חולץ והגיע לארץ בסוף 69. הם התחתנו, הרב גורן גייר אותה תוך 7 דקות, היא נהייתה יהודייה, למרות שאבא שלה היה נאצי לפי דעתי, אבל היא נהייתה יהודייה. למעשה הוא גמר את התפקיד שלו, את הכיסוי, והוא נהיה אהרון מזרחי. התקופה שהוא גמר לעבוד במוסד ולחיות את החיים הרגילים הייתה לו מאוד קשה. כל הזמן היה לו את החשש הזה שעוקבים אחריו. בנסיעה האחרונה שלו הוא היה באנגליה, הרגיש שעוקבים אחריו, או שהוא נתקל במישהו שהוא הכיר אותו, קיבל התקפת לב, והוא נפטר. החיים שלו היו כל הזמן הדמות הזאת שהוא הרבה שנים חי אותה. גרם לזה שלא היו פיגועים או שמנעו פיגועים. שמעתי מאחד מהאנשים שהיו קשורים למוסד ש... כנראה מינכן לא היה קורה אם לא היו שורפים אותו בסוף 69. Early this morning, armed Palestinian guerrillas raided the sleeping quarters of the Israeli team. The gunmen shot dead 2 Israelis and are now holding 20 athletes and 6 officials as hostages. הפיגוע במינכן, הוא היה פיגוע ייחודי. ערפאת רוצה להכניס את האנשים שלו ואת הפתח ואת הפלסטינים למרכז התודעה העולמית. ללכת על האולימפיאדה במינכן, מקום שברור שההישג התודעתי יהיה מקסימלי, כי כל כלי התקשורת בעולם מרוכזים באולימפיאדה. ערפאת הוא צופה באירוע. הנה כל העולם צופות באולימפיאדה, והוא יודע שהאירוע הזה, באפקט התודעתי שלו, הוא כמו פצצת אטום. חטיפת מטוס סבנה במאי 72. הם עשו את הפיגוע, קיבלו את תשומת הלב, תשומת לב בינלאומית, כי זה מטוס בלגי עם נוסעים בינלאומיים, מגיע לישראל, כל עיני העולם נשואות לפיגוע הזה, וערפאת מקבל את הדבר העיקרי שהוא רוצה מהפיגועים האלה, וזה בעצם תשומת לב. לדחוף באמצעות טרור את הבעיה הפלסטינית לגרון של העולם. פיגוע בשגרירות ישראל בתאילנד. אחר כך ערפאת מגזים והולך ומחציף פנים וקורא תגר על ארצות הברית. רצח של שגריר ארצות הברית בחרטום. מעטפות נפץ, נהרג לנו נספח צהל בלונדון, יש פיגועים נגד יעדים ירדניים, יש זריקות רימונים, כל העולם רואה ומתרשם מהעוצמה, מדימוי העוצמה, שיש לפלסטינאים שכביכול הם כל יכולים. ערפאת שם את עצמו כמנהיג העם הפלסטיני, את הבעיה הפלסטינית כבעיה שהעולם חייב להתייחס אליה כדי שלא לחטוף פיגועי טרור נוספים. No peace, no solution. No stability, no secure. By overjumping the Palestinian rights. ערפאת השתמש בכל מיני טריקים תקשורתיים. הוא הופיע לא מגולח. לא מגולח, אז היה נראה כמו איזה דבר מלוכלך. כולם היו מופיעים עם חליפות, ופתאום מופיע אחד, לבוש בבגדים קבועים, עם איזה בת אדרס צבאי מהוהה, שאין לו, לא היו לו בגדים אחרים, משקפי שמש כאלה בולטים וזה, ישר הוא היה איזה דמות מסתורית, ישר משך תשומת לב.
הוא דיבר ערבית רע מאוד. אנגלית עוד יותר גרוע. לייזר and laser, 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 rays, rockets. ההופעה שלו הכי גדולה היה חוזר על אותה מילה כמה פעמים. הוא הבין את זה שהוא לא יכול להופיע ולעשות רושם בזה כל, אז זה היה רק במגע אישי. הוא היה נוסע ממדינה למדינה, נפגש עם אנשים. לפעמים הוא היה במשך חודש ימים, היה באיזה 40 מדינות, ונפגש עם ראשי מדינות, עם קהילות פלסטיניות והכל. כי במגע אישי הוא היה איש מאוד חם, מאוד לבבי, ואז הוא עשה רושם על האנשים. ההישג פה הוא הישג דרמטי מבחינת ערפאת, ועובדה, הוא מוזמן לאום, למרות הדימוי השלילי הנוראי של טרור. لقد جئتكم يا سيادة الرئيس بغصن الزيتون في يدي وببندقية الثائر في يدي انت بكسف شولت بكل عرفات بمشخ سنين ربوت جيس لعصمو مكورات فينانسيم بيبتي رجيلين كسف هذا نواد بروشو ورشونا لافريد ومشول לשלוט על כל הגורמים בתוך אשף. The power of Yasser is his money and charisma and ego. You become a leader not only because of character. You become a leader if you have the means to be a leader. ערפאת במשך השנים צבר סכומים שבסיום אנחנו הערכנו אותם סביב $6 מיליארד. He buys loyalties and the arms. בדמותו המאוד תיאטרלית, הוא ידע לבוא למדינות ערב ולבוא לכל מיני גורמים ולגייס את הכספים, אבל בכל הנושא של אישור השימוש בכסף, הוא היה מאוד צנטרליסט. זאת אומרת, הוא היה האיש שאומר את המילה האחרונה. היו לו עוזרים, אבל הוא היה מקבל את ההחלטות. רצה לשלוט בכל דבר. זה נכון. פה כסף ניתן, ולמעשה לא היה פיקוח של אף אחד כמעט בעולם לאן זה הולך. וערפאת לקח את הכסף הזה, הקים קרנות לטובת העם הפלסטיני כביכול, שנועלו בהסתר מוחלט, השקיעו בכל מיני מקומות בעולם, השקיעו בחברות ובנכסים בעולם הערבי, העניקו הרבה מאוד רווחים וכספים, ובצורה מתוחכמת, שהוא היה צריך לממן פעילות, הוא ידע לקחת מתוך הכספים האלה ולהעביר אותם נקודתית. מספר מאוד מאוד מצומצם של אנשים ידעו איפה נמצאים הכספים, איפה הם מוחבאים, אבל ערפאת הוא היחיד כמעט שידע את כל התמונה המלאה, איפה נמצא הכסף הזה. ובכסף הזה הוא ידע לשלוט, לשלם ולממן פיגועים. בישראל מחליטים לשלוח חוליות לפגוע באנשי ערפאת. ערפאת בפירוש בשנים האלה הופך להיות יעד מודיעיני, אויב די מרכזי של מדינת ישראל. המוסד השקיע אז לא מעט מאמצים ללמוד אותו, ללמוד את תנועותיו ובעיקר לסכל. הייתה איזושהי ועדה במדינת ישראל שהייתה מכריזה עם מישהו בן מוות. אתם יודעים בטח, או לא. בסדר. אז היו בוחנים כל מקרה לגופו. היה צריך להכין כתב אישום. הכין עליהם תיק. אתה צריך להכין את הצד האידיאולוגי, למה הוא ראוי לטיפול. מגיע עד הדרג המדיני. מאושר או לא מאושר, ומבוצע או לא מבוצע. ערפאת הופך להיות יעד לסיכול עבור כולם, והוא יודע את זה. ערפאת מתנהג כמבוקש. ערפאת מנצל את החולשה של לבנון, ומנצל את העובדה שהם קיבלו אותו, ומחדיר יותר ויותר אנשים, אחרי שהוא עשה את זה גם בירדן.
אבל בלבנון הקרקע יותר בשלה, כי לבנון היא מדינה מפולגת, וערפאת מגיע בכוח גדול ובונה לו בעצם פלנגות מקומיות, שהן בעצם משתלטות על שטחים מסוימים בתוך ביירות, נוהגות בה כבתוך שלהן ופועלות מול ישראל, בעצם חוטפות את מדיניות החוץ של לבנון, ומפעיל את לבנון כטריטוריה כדי להפעיל טרור וגרילה כלפי ישראל. למבצע אולימפיה היה יעד מאוד מאוד מוגדר, והוא יצירת פרובוקציה שתניע את אש"ף ואפגיז את יישובי הצפון ותספק למדינת ישראל את העילה לפלוש ללבנון בשנת 82. זו הייתה תכלית אולימפיה. לבצע פיגוע רבתי בלב ביירות, האצטדיון העירוני של ביירות, ששם מדי שנה צמרת אש"ף, צמרת הפת"ח, חגגה את יום השנה להיווסדות הפת"ח. ההנחה הייתה שבאירוע הזה השתתפו לא רק מנהיגי הארגון, אלא גם הרבה מאוד מלוחמיו, מחבליו. הוגי המבצע היה מאיר דגן, זכרונו לברכה. הרעיון היה החדרת מסעית תופת, והיא הייתה אמורה להתפוצץ באזור של האצטדיון. הנהג תודרך על ידי אנשינו בתוך אזור הביטחון בדרום לבנון. אנשים שעסקו בפועל בהכנסת הרכב לאזור המטרה, הם היו שיעים. שיעים תושבי דרום לבנון. כל ההכנות תושלמו, הרכב כבר היה בקרבת מקום, עם נהגו, הכל מוכן. תאריך היעד היה 1 בינואר, וב-31 בדצמבר התקיים דיון אצל ראש הממשלה מנחם בגין, והוא לא אישר אותו. הוא לא אישר את המבצע. אני משער שממדי ההרס והקורבנות, חלקם הגדול, חפים מפשע, היה גורם שהביא אותו להחלטה הזו. הצטרפתי דרך דגן לצוות שנקרא דג מלוח, שהתפקיד שלו היה לחסל את יאסר ערפאת. מאיר דגן, כניצול שואה, לא יכל לסלוח לערפאת על הטבח שהוא ביצע, על המעורבות שלו בפיגועים לאורך שנים. הוא קישר את זה בצורה בלתי רגילה לשואה. גם הרמטכ"ל רפול וגם שר הביטחון אריאל שרון חשבו שזה מאוד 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 חשוב לחסל את ערפאת. זה צוות שהוא יושב במקומות שונים, אבל יש לו בעיקרון מפקדה קטנה, בכלל צוות קטן. הוא מקבל מודיעין על ערפאת מכל גופי המודיעין. הוא יוזם רכישת מודיעין על ערפאת. התפקיד שלו לקח את המודיעין הזה, לנסות לראות את הפטרנים של החיים שלו, איך הוא מסתובב, מה קורה, להפוך את המידע הזה למטרה ולפגוע. אני הייתי אחראי לרכז את כל המודיעין עליו אישית, על מנת לחסל אותו, לפגוע בו. מאמץ מודיעיני בלתי רגיל. איך אתה מצליח לדעת שהוא במקום מסוים, בשעה מסוימת? היה הרבה רגעים קריטיים, דרמטיים, עם האיש הזה. צריך לזכור שביירות היא עיר מאוד לא פשוטה.
בין מספרים לבתים. זאת אומרת, השאלה איך אתה יודע אם מישהו נמצא מקום מסוים הרבה יותר מסובכת מאשר להגיד הוא בארלוזורו ב-101. הגענו יום אחד, אני זוכר, למסקנה שאפשר לתקוף. סגרנו מטרה. זה היה בניין עם איזה 6 קומות. ולא הייתה דרך להגיע אלא עם פצצה של טון, שתחדור את כל הקומות, תיכנס למרתף, הראשונה. היו שם להערכתי יותר מ-400 אנשים. אז אני פסלתי את המטרה הזאת כבר בשלב הזה. ואז מתקשר הרמטכ"ל, אומר, אמרו לי שאתה לא מאשר איזה מטרה. למה? אמרתי לו, בגלל שיש שם מאות אנשים, ואנחנו לא נעשה את זה. הוא אמר לי, למה אתה לוקח את זה למצפון שלך? זה אני מחליט. אני אמרתי לך לבצע גם במצבים כאלה, וגם אם נהרגים כמה מאות אנשים, שווה לנו שערפאת ירד. אריק ורפול חיפשו אותו, בוא נגיד. The first target of the Israelis during the war of Lebanon was to kill Yasser Arafat, and especially Sharon. There was this hatred between each other. I don't understand why this hatred. ما قالوا شارون إنه شارون حاول 14 محاولة لاغتيالي. هذا اللي اعترف به شارون. ואז מגיע איזה יום אחד ידיעה שהוא נכנס לפני חצי שעה לישיבה עם כל הפמליה שלו נתנו את שם הבניין בקומה כך וכך. המודיעין כמעט מושלם, שטח נקי, כלומר לא נהרוג חפים מפשע. נתנו לחיל האוויר, גו! הטייס הטיל את הפצצה, ושעה אחרי זה שמענו את ערפאת במקום אחר. הם יצאו מהבניין, גמרו את הישיבה, וחיל האוויר הוריד את כל הקומה. והוא ניצל. והיה ברור אז שהוא מתחמק טוב, ואכן הוא ניצל מכל מיני ניסיונות ותאונות שהוא אמר לי פעם. I know that you try to kill me. Some countries, very important countries, prevented Mossad to kill him. Yasser Arafat had a relation with the most secret services of the whole world. The Russians and the Eastern Europe countries, Stasi and all of them, would tell Yasser that you are followed by the Mossad, and they would warn him when there will be a very serious killings. Because of this, he was not killed by the Mossad. Arafat shamar et anyani asidur habitachon haishi shelo la'atzmo. פעם הוא נתן לי עוצה בעניין הזה, הוא אומר לי, אני רוצה להגיד לך, סברי דבר אחד, תעשה כמוני, אל תדין לאף אחד לדעת על התנועות שלך, כולל אשתך, מתי אתה נוסע, באיזה מטוס, באיזה שעה, אתה רק תבצע, תדיע להם בדקה האחרונה. בשנות ה-80, ערפאת מתחיל להרגיש שהוא לא מביא את הסחורה שציפו ממנו. הוא ניסה בירדן לעשות משהו, הוא ניסה פה לעשות משהו, בסוריה הוא היה בבית סוהר. בשנים יותר מאוחרות מתברר שהוא היה כמעט בכל בתי הסוהר של העולם הערבי. הוא היה בבית סוהר בקהיר, הוא נרדף בירדן, הוא היה בבית סוהר בלבנון, בכל מקום הוא היה בבית סוהר. ישראל הייתה יריב קשה. וגם סוכן, אבל למעשה, זאת אומרת, בכל חייו, הוא ידע שישראל לבדה קיימת, כפי שאני גם כן ידעתי, זאת אומרת, בינינו ובכל פעמים. לא הייתה כל, זאת אומרת, לא היה כל ערעור על כך, בכלל לא התעניינו בזה. מה שהביא את ערפאת למגעים עם ישראל, ומה שהביא את ישראל למגעים עם ערפאת, זה היה עייפות של שני הצדדים. אנחנו לא יכולים להכריע אחד את השני. אנחנו יושבים מול ערפאת,
ורבין מציג את כולם, כל הפמליה שלו, ואז הוא אומר, זה מזכיר צבאי, זה ראש הלשכה, זה כך וכך. ז'אק נריה, from Lebanon. אני מסתכל עליו, מה זאת אומרת, from Lebanon? יש לי תואר, אבל לא, from Lebanon. ואז ערפאת מסתכל עליי ישר, אומר לי, אין אתה מן לבנן? אני אומר לו, כן, אז מאיפה אתה? מתפתחת שיחה, כולם יושבים, ואני עם ערפאת מדבר. רבין קלט באותו רגע שיש לו מישהו שיכול לדבר עם ערפאת. When he used to meet the Israelis after Oslo Accord, it's like two cousins that have not met for a long time. This is very strange. In our tradition, there is a saying, what is a Jewish sport? Speech making. I start to believe, Chairman Arafat, that you are close to be Jewish. First meeting I had with him was in Tunis, and the guys around him are watching the Golden Girls on TV. And I turn to the guys with me and I say, what kind of revolutionaries are these? They watch the Golden Girls. העבודה שלו מתחילה ב-1:30-2. אתה לפני זה אין לך סיכוי לראות אותו. אתה מגיע לשם, אתה יכול לשבת במלון, לחכות, לחכות, לחכות. 1:30 מצלצל הטלפון, תבוא ללשכה. אני זוכר בפגישה, הדבר הראשון שהתרשמתי, שהוא בעיקר היבב כל הזמן. יותר מאוחר הבנתי שהוא חלק מההצגה שלו וזה. והוא כל הזמן אמר, what can I do? מה יעשו לי החבר'ה מאל-חליל? יארגו אותי, ישחטו אותי, איך אתם רוצים? בקיצור, היבב על מר גורלו. אמרתי, תשמע, אבו אמר, אז קראו לו שם ככה, crying is not a policy, it's not a strategy, צריך לעשות משהו. ואז הוא אמר, טוב, אז קודם כל הולכים לאכול. Every meeting I had with him, I had to have a meal. He serves a big chicken. He insists on cutting my meat for me. And I say to him, you know, the last person to do this was my mother. אז הוא לקח איזה בקלאווה כזאת, היא נוטפת דבש ישן כזה, וזה, ועם היד הרועדת שלו, התעקש שאני אקח את זה. הוא ניסה להיות צ'ארמר. נגיד, אתה בא אליו, אז הוא מחזיק לך את היד כדי להצטלם. מחזיק לך את היד, אתה לא יכול, נגיד, עזוב לי את היד. לא, זה, הוא כזה. He can be very gracious that way, he can be very hospitable that way, but at the same time, we could have very tough meetings. כשהייתי את ערפאת בפעם הראשונה בתוניס, חשבתי קודם כל היה לו מזל, חבל שלא חיסלנו אותו. ערפאת באופן אישי עשה מהתהליך השלום, התהליך עליו השלום. היה ברור שהוא לא יוותר על השימוש בטרור. הוא היה משקר על ימין ועל שמאל, לדעתי, כמו שאומרים אפילו, שלא מוכרחים. הגיע ללשכת ראש הממשלה, הגיע פאקס, ועל הפאקס לוגו, של פלסטין עם חץ, עם חץ ככה, אנחנו חוזרים. יופי, אין מדינת ישראל, אין שום דבר. זה מה שנקרא פאקס שמגיע ללשכת ראש הממשלה. אני מראה את זה לרבין, אני אומר לו, תשמע, לא, אי אפשר ככה. אז אומר לי, אתה תגיד לו, כשאתה פוגש אותו, אתה אומר לו שפעם הבאה שמגיע כזה פאקס, אני זורק את זה לשירותים. אמר לו, ככה? אמר לו, כן. לא, אני מגיע לטוניס, אנחנו יושבים, וזה מדברים, על מה יהיה, איזה תהליכים, ואז אני אומר, אגב, אמר לי, מה? אני משוכנע, אני אומר לו כך, בלשון הזה, אני משוכנע שזה לא אתה. לא יכול להיות שאתה שלחת כזה פקס. הוא אומר, מה זאת אומרת? אתה ראה לי את הפקס הזה, רואה את עם הלוגו, הוא קולט שזה הלוגו הממזר הזה, אתה רואה בעיניים שלו שהוא קלט את זה. אני אומר, ראש הממשלה אומר לך שתשמע, פעם הבאה שמגיע פקס כזה, זה, אני לא רוצה להגיד לאן זה יגיע. ופתאום ראית את ערפאת, בשנייה, משנה, מחליף את אורו, העיניים שלו יוצאות החוצה, הוא פשוט עם ברך על, הזה, על, על הרצפה, יד בשמיים, מתחיל לצעוק, מה זה צרחות? יא ז'אק, 127 מדינות מכירות בי, מי אתם בכלל? אתם לא שווים שום דבר, אני פתחתי לכם דלתות, אתם מה זה, אתם משפילים אותי. ואני אמרתי לעצמי, איזה מזל שאנחנו במסע ומתן, למה אחרת הוא היה שם אותי באמבטיה של חומצה, אני יודע מה היה גומר עליי לחלוטין, מזל שאנחנו במסע ומתן. Everybody lies in politics. Lying was also a way of survival for Arafat. Yasser Arafat was a natural born maneuver. A maneuver by definition is someone who never forecloses options. He could do limited deals with the Israelis, because that didn't foreclose options. But for him to do what we asked him to do with the Clinton parameters, which was
end the conflict. That removed all his space for maneuver. That then required too much of a change from who he was. This was a person for whom the conflict defined him. Without the conflict, who was he? We were asking him, in effect, to give up his identity. הוא לא עשה את המעבר מאיש הקלצ'ניקוב לאיש המדיני. גם שהוא היה נשיא פלסטין, הוא היה עדיין ראש אש"ף. וזה שני תפקידים שונים לחלוטין. וזו מהות הכשל. כשרבין ראה את מה שזה, אחרי שהוא יצא מערפאת, הוא מסתכל עליי, אומר, חבל, הוא אומר לי ככה, זה מילים שאני לא אשכח לעולם. חבל שלא נפגשתי עם ערפאת לפני החתימה על אוסלו. כי אם הייתי נפגש איתו, לא הייתי חותם. לא הייתי חותם על ההסכם הזה. לפני שהוא הגיע מתוניס, אמן הופיע בפני רבין והזהירו אותו מפני הכנסתו של ערפאת. הוא אמר, זה יעשה טרור וכל זה, ורבין לא קיבל. ערפאת, גם שהוא כבר מגיע כנשיא המדינה הפלסטינית שבדרך, מתוניס לישראל, מבריח מבוקשים בכירים ואמצעי לחימה ברכב שלו. I think that the intifada blew everything. The intifada was a great mistake. I don't understand what happened in his mind that he decided the intifada. I said, you have to stop them, Hamas or not Hamas. You are committed to a peace process and you have to stop it. מיד אחרי הפרסום על הסכם אוסלו, אדם בכיר מאוד ברשות הפלסטיני, מגיע אלינו ובוכה. יא טיפשים. אתם חבורת טיפשים. מה חתמתם הסכם עם הפושע והנוכל הזה? אתם תצטערו על זה צער רב. תדעו לכם, אתם הישראלים, ערפאת לא יעמוד במילה אחת מההסכם הזה. ולא רק שהוא לא יעמוד, תתחילו לצפות לגל פיגועים שערפאת יעמוד מאחורם. כי האיש לא יודע דרך אחרת לנהל את הדברים. הוא אומר לי, בניגוד למה שאתם חושבים, שהשלום הזה עם העם הפלסטיני יביא לכך שהעם הפלסטיני יהפוך להיות יותר דומה בדפוסי ההתנהגות שלו לעם בישראל, אתם תראו שהבאתו של ערפאת וצוותו יגרום לתהליך הפוך לגמרי. אתם כמדינת ישראל, כחברה ישראלית, תהפכו להיות מושחתים ורמאים כמו הנוכל הזה ערפאת והאנשים שבאים לפה, ולא הפוך. אני מאמין שהוא רצה הסדר שלום, שהוא רצה להגיע לזה. אני ער למה שקורה פה בציבור, שמדברים על אוסלו כאחד האסונות הגדולים שקרה למדינת ישראל. אני חושב בדיוק ההפך. זה פעם יחידה מ-120 שנות סכסוך, שההנהגה הרשמית שלנו וההנהגה הרשמית של הפלסטינים מצליחים להגיע להסדר ולהידברות ולהסכם. זה הישג מעין כמותו. I know what the Israelis would think. So difficult to convince a crying mother, a son who was killed by an operation about Yasser. We also had our crying mothers. I feel that forgiveness is the path for the real peace. We're ready to make peace with you and for the Israelis again. It will be better for our both securities and for the security of our children.